סטטוס. מה קורה פייסבוק? טוב שבאתם למהדורת הוידאו השבועית של סטטוס TV. למה וידאו? ככה. קודם כל, הרבה תודה על כל האהבה ועל כל ההערות שקיבלנו מכם. כל שבוע נראה פה את 5 הסטטוסים הטובים של השבוע. יישארו איתנו, יהיה פה חשפן. הסטטוסים הגדולים שפתחו את שנת 2011. עונת האיחום של החתולים הולידה הרבה סטטוסים חתוליים. לטל ליבשין היה מה לומר על זה. איזה חוסר מזל זה לראות חתול שחור כשהפה שלך יבש. מיאו. מי אתה? אני טל ליבשין, חשפן וקופירייטר קומי בהתהוות. כמה חברים יש לך בפייסבוק? 1082. מה לא היית עושה בחיים? מה לא הייתי עושה בחיים? מה נותן לך השראה? שאלונים. ומה התגובה הכי הזויה שקיבלת בחיים? פעם כתבתי איזה סטטוס, לא לשים את המיץ תפוחים ליד החומץ. ומי שענתה לי גם את הבדיקות שתן. איזה סטטוס שינה לך את החיים? טל, אתה מאומץ, אמא. תודה רבה טל ליבשין. תודה רבה אבילן. חגיגות לקראת פתיחת השנה האזרחית החדשה הכניסו הרבה אנשים לסטרס. לאבי קריו היה פתרון. מרוב שאני בחרדה שלא יהיה לי עם מי להתנשק בסילבסטר, צמח לי פצע לחץ על השפתיים. עכשיו אני רגוע. יש לי הצעה לשנה החדשה בשבילך אבי. זובירקס. הוא במקום השלישי. עליית מחירי הדלק הטרידה הרבה מהסטטוסיונרים שלנו. טל טוטקה סיפר, טוב, עשיתי את הדבר הכי חשוב לקראת השנה החדשה. תדלקתי. גם הרבה ילדים רצו לתדלק, אבל המשטרה שפכה להם את הוודקה. אראלה ממפעל הפיס מרטיטה הרבה לבבות. כולם רוצים לשמוע את קולה בטלפון. הנה מה שכתבה מיכל רובינסון. אתמול עשיתי מנוי למפעל הפיס, אבל אני עדיין עונה לטלפון רק מהצלצול השלישי. שאראלה לא תחשוב שאני נואשת. טוב, אבל מה קורה כשאנחנו מנסים להתקשר לאראלה? היא לא עונה. מסננת הזמן. אראלה, זה סטטוס טבעי, את צופה בנו? המקס לייק. במקום הראשון במהדורת הסטטוסים השבועית, סטטוס של ציון הפטריוט שהוא כולו מחווה לוודי אלן. אלוהים יקר, אם אינך יכול להרזות אותי, אנא, אשמן את חבריי. עד כאן סטטוס להפעם. שתפו, הגיבו, צייצו, בעיקר ספקו לנו חומרים מצוינים לשבוע הבא. להתראות ביום חמישי. יצא לי קוקסי. סטטוס.